אני רק צריכה שלא תעביר אחרי זה, כי אני חושב שצברת פה זה ממש קשה לי מה. תצחקי, אני כבר המים לא יכולה להסתובב. לא הולכים רק ישר. כן. וואו, קשה לחיות. אתה יודע מה זה להסתובב ככה? אני יודע, גם אני... תפילת כל הגוף. תפילת כל הגוף. לא הראש. אוקיי, אותו דבר. מתחילים שפיצים. אתה ממש מדביק אותם או שסתם... כן, מדביק אותם. תופס אותם. פרוקסי. אוקיי, עכשיו שבארבע, הטכניקה היא פעם ימין, פעם שמאל. אני ימני, נתחיל בימין. ימין. אחד, שתיים. תמיד מתחילים בשני מימין. עולה למעלה. ראשונה מאותו צד שהתחלתי, נכנסת בין שתי האחרונות. אוקיי? זהו, עכשיו אנחנו עוברים שמאלה והסיפור חוזר על עצמו. אני צריך לספור את השנייה. אני תמיד מתחיל בשנייה. אחד, שתיים. שתיים עולה למעלה. ראשונה מאותו צד שהתחלתי, נכנסת בין שתי האחרות. עכשיו אני עובר ימינה. אחד, שתיים. שתיים עולה למעלה. ראשונה מאותו צד שהתחלתי, נכנסת בין שתי האחרות. עכשיו אני עובר שמאלה. אחד, שתיים. שתיים עולה למעלה. ראשונה מאותו צד שהתחלתי, נכנסת בין שתי האחרות. אוקיי? אחד, שתיים. שתיים עולה למעלה. ראשונה מאותו צד שהתחלתי, נכנסת בין שתי האחרות. אחד, שתיים. שתיים עולה למעלה. ראשונה נכנסת בין שתי האחרות. אחד, שתיים. שתיים עולה למעלה, ראשונה בין שתי האחרות. אחד, שתיים. שתיים עולה למעלה, ראשונה בין שתי האחרות. אוקיי? וסוף. מי שיאמר בחיים שהמציא את זה? וואו.